באולפן אליהו בנון. חצות 47 דקות, היינו בציריך, היינו באוסלו, ועכשיו נהיה בגרמניה, ונגיד לילה טוב למתי שמואלוף. לילה טוב, מתי. לילה טוב. כן, אנחנו מתקשרים אליך לברלין, ואנחנו יודעים שאתה עוסק בספרות. ספר לנו נכון. מה מעשיך בברלין. כן, אני בדיוק בימים אלה סיימתי לכתוב את החלק השלישי של הספר סיפורים הראשון שלי שיצא בהוצאת מורה ביטן, מצלחת של חושך וסיפורים נוספים, ובעצם הייתי בישראל חודש והשקתי אותו וחזרתי לברלין, ואני ממשיך לכתוב וגם לעבוד על תרגום שלו לגרמנית. ספר על עצמך איך ומתי הגעת לגרמניה. הגעתי לגרמניה ב-20.9.2013, לאחר שהזמינו אותי שנה לפני כן ב-2012 לסדנת תרגום, וחוויתי את החוויה של העיר, את היוקר מחיה, את האוכלוסייה הישראלית, את האוכלוסייה הגרמנית, הבינלאומיים, והחלטתי שנה אחרי זה שאני אסע, ואכן נסעתי, ועכשיו אני בשהות זמנית, כאילו למספר שנים פה, עכשיו יש לי גם חברה, הכל מתחיל להיות יותר ויותר מורכב. מדובר באיזה מוזה? יש מוזה לכתיבת סיפורים או ספרים או שלוב דווקא, שאתה חי חיים רגילים שם בהקשר הזה של הספרות והחיים בברלין? לא, אני חושב שהמוזה פה בהחלט מהווה תפקיד גדול. אני הבטחתי שאני לא אכתוב שירה בישראל, הוצאתי 4 ספרים, וכשהגעתי לברלין אחרי מספר חודשים הוצאתי ספר דיגיטלי במיוחד לקוראים שלי שנקרא פרידה בברלין, שהוא לא יצא לפרינט אלא רק דיגיטלי בהוצאת בוקסילה, וזה היה הספר החמישי שלי, וגם את הספר סיפורים סיימתי כאן, ואני יש פה הרבה מוזה, וגורם לך, לפחות לי, לשפה האמנותית שלי, להתרחב למקומות שלא חשבתי להם, חברת מאגרים, להיסטוריה היהודית, למקום שלי כיהודי, בן משפחה יהודית ערבייה, יהודי ערבייה בישראל, מזרחית, איך ההורים שלי חשו שהם יגרו לישראל, ומה אני חש היום שאני מאגר בגרמניה, כסוג של מאגר, והרבה שאלות עולות כאן, מתעוררות מהגלות. הדגשת את העניין של המשפחה היהודית ממוצא מזרחי, נדמה לי שבגרמניה רוב אלה ששורים יש להם דרכון אירופי בגלל השורשים באירופה. איך אתה מרגיש בהקשר הזה שאתה נטע זר? בברלין היא עיר מאוד ערבית, יש בה גם אוכלוסייה גדולה טורקיה וגם אוכלוסייה לבנונית וגם המאגרים הסורים ואיראנים, אז כך שההרגשה היא שדווקא אני מוצא את עצמי, נגיד בראש השנה הפרסי נורות, שאני גם פרסי, אני נשדי בעיקרון, אז חגגנו פה במועדון עם הקורדים שהביאו להקה וחגגו את הנורות, זה היה עוד הרגשה של בית. אבל נכון, אתה צודק שבעיקרון אל מול היהודים האירופאים, היהודים הערבים מרגישים כאן באופן שונה. ההקשר שלי להיסטוריה היהודית היא יותר של סולידריות, אבל לא, זה לא כמו שסבא שלי הלך על אדמת אירופה או שהוא עבר את השואה, זה שונה קצת, אבל יש איזשהו, אני לא באתי כאן לשנות את הזהות שלי, אבל כשאני פוגש את הגרמני ומדבר איתו, אני מדגיש את זה שאני עיראקי ואיראני, וזה יוצר מקום אחר, כאילו, יוצר מקום יותר מורכב, כי הם גם לא מכירים הרבה פעמים את היהודים האלה. הם יותר מכירים את היהודים האשכנזים, הם פתאום שומעים על סיפור של מישהו שהוא מחזיק שתי זהויות שלכאורה אמורות להיות במלחמה, במציאות. כן. תראה, על הספר, על הנושא של ארסים ופרחות, האליטות החדשות בזמנו, נושאים שקשורים למציאות הישראלית, לא בטוח שבאירופה יכולים להבין את ה... דקויות או את הדגשים שאתה מדגיש, האם אני צודק? נכון, נכון, נגיד את השאלה האתנית בישראל היא מצטיירת אחרת באירופה, שכתבתי את הספר שלי, אמנם בחרתי דווקא לעסוק בגותיקה ומורבידיות וסיפורי אימה, אז דווקא שבאתי לכאן דברים השתחררו וחזרתי לזיכרונות בשאלות האלו יותר מורכבים, אז חונה ליצן דווקא שהתרחקתי מישראל יכולתי לדבר לפעמים עם דברים יותר חופשיים,
מאשר שהייתי בישראל, כי בישראל החלטתי קשה לא לדבר, לא לכתוב פוליטית וחברתית, כי כבר עשיתי את זה באופן מרחב בשירה שלי ובפובליציסטיקה ואסופות, הרבה דברים שערכתי, ותנועת גרילה לתרבות שהקמתי עם רועי צ'יק ירד ופרויקטים אחרים, ארס פואטיקה, מאבק המשוררים, הרבה פרויקטים שהייתי מורה בהם. תשמע, אתה כותב בעברית, והנה סביבך כולם דוברים גרמנית או שפות אחרות, כי הם באו מכל מיני קצוות. איך זה מסתדר? בכל זאת חזרתי לשאלת המוז, הרעיונות בטח יש, אבל האם העברית שהיא השפה שבה אתה נותן ביטוי לחישוריך, האם היא נאבקת מול המציאות שסביבה? אני עדיין לא מרגיש בוא נגיד בהתפוררות של השפה שלי אל מול המציאות הבינלאומית שאני חי בה. למרות שלכאורה אני יכול לדבר היום משפטים שיש בהם גם גרמנית וגם עברית וגם אנגלית, אבל אני עדיין, אני חושב שבתור מישהו שחי 41 שנה בישראל, אז זה לא, זה עדיין יש לי משקל רב לעברית שאני חי בך, ולא, אז אני יותר מתרחק מהסלנג. זה נכון שאני לא מותקן בסלנג כמו שהייתי פעם, שהייתי מאזין לכל שיחה, ולמרות הפייסבוק וכל הרשתות אתה עדיין לא מותקן בעברית כמו מישהו שחי את העברית בישראל, אבל קורה משהו גם אחר, נפתח לך צוהר, כאילו כשהוא יותר קשור להכרה ומשפיע על השפה, ועדיין אני חושב שמי שקורא את השפה שלי, מה גם שאני כותב טור בארץ ישראלי בברלין בתרבות הספרות, אני חושב עדיין כאילו אני חושב שאני עדיין מתקשר, כאילו אני, ביום שאני ארגיש שזה מתפרק ואני, משהו קורה שהוא משפיע לי על הסיפור שאני מספר, אז אולי אני אצטרך לחשוב מחדש על המיקום שלי. יפה, אז הצצנו איתך לעולם שלך, שבו אתה גם כותב וגם עוסק בזהויות, כל זה במציאות הבינלאומית של ברלין. נגיד לך תודה, מתי שמואלוף, ואני נשאל אותך לשים במילה אחת, יש סוכה שאתה תלך לחגוג בה את חג הסוכות? אני אלך לבית כנסת בפרנצלאוברג ולסוכה עם יהודים. אז נגיד לך חג שמח. גם ביום כיפור. חג שמח גם לכם, ותודה רבה. תודה לך שדיברת איתנו ברשת ב' בתוכנית הקשר הישראלי. כל טוב.